גדול והנורא, כוסי ישועות, עשו שם אדוני יקרא, יתברך ויתעלה, יוצר כל היצורים, שמונעד מעולה, לדור דורות ולדורים, שמח גודלו אגלה, בשלוש עשרה עיקרים, כי הם אמונה יקרה, כי הם אמונה יקרה, ויסוד כל התורה, כוסי ישועות. איזו שם אדוני אקרא, ראשון לציוני נהנה. מירושלים מבשרת אל. ישוס עגור כנצב צפק כיונה, תנו עיניי למרום, אדוני עשיקה לי, עורבני כוס ישועות עשה, ושם אדוני אקרא, אני אדוני הושיע נא, אני אדוני אדוני הצליחה, הצליחנו הצליח מזלנו, פרנסתנו הצליח, בנינו הצליח, נשותנו הצליח, גבאנו הצליח, את קהילתנו הצליח, את חיילנו הצליח, את כל המפעל תורתנו, הצליח את רפואתנו, עשינו, שלח בלחל וחווה הצלחה, בכל מעשי ידינו, כדכתי בשם בלחל את אדוני, וצדקה מאלוהי ישעו, ומצחן בשכל טוב, בין אלוהים ואדם, וכתיב, ואי דוד יכול לך מזכיר, ואדוני עמו, כן, יהיה עמנו, תמיד אמן, מי שברך לאבותינו, אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, כל הקהילות הקדושות, התמימות והישרות, בכללם הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה, את המעמד ההתראה. אמן. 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 קמיל. הם ומשיהם ובניהם ותלמידיהם בכל אשר בהם. אמן. מלכה ועמו הוא יברך יתכון. אמן. ישמע מקהל צלו תיכון. אמן. תתברכון ותשתזבו מכל צרה ועקדה. אמן. ואם אמרת אדוני בסעדכם. אמן. ויגן בעדכם. אמן. ופרוס סוכת שלמו עליכם. אמן. ותע בינינו ביניכם. אהבה ואחווה שלום ורעות. אמן. יסלק האל שנאת חינם מביניכם. אמן. ויאמר די לצרותיכם. אמן. ויזמין לכם את פרנסתכם. אמן. ויזמור עול הגלות והגוי מהרם על צוואריכם. אמן. ויום בכם נרכש לכתוב. אדוני אלוהי אבותכם ישראלכם ככם. אמן. אלה פעמים. ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. ובא לציון גואל וכן יהי רצון. אמן. ונאמר אמן. סברי מרנן. אמן. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם. בורא פרי הגפן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא עצי בסמיר, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מאורי האש. ברוך אתה אדוני,
אלוהינו מלך העולם, המבדיל בין קודש לחול, ובין אור לחושך, בין ישראל לעמים, ובין יום השביעי לששת ימי המעשה. ברוך אתה אדוני, המבדיל בין קודש לחול.